אלי, בוא לפה, הם רצו לשלם לשמולי. לשאול את ה... מה נשתנה? מי יודע מכם? מי יודע מה? נשמע אותך. שמוליק, ואני חושב שתחייה העבירה לי איזה שאלון שעבר אותי אתמול לגבי שמוליק, וזה ריגש אותי מאוד, אבל שלחתי, יש לנו קבוצה של המבוגרים אצלנו בטיולים, והגיעו למגדל הפיקוח של של התאורה פה, של הסולארי, וסיפרו להם על שמוליק ועל שמוליק ועל שמוליק, וזה שמוליק ריפמן. זאת אומרת, אי אפשר להעלים או אי אפשר להתעלם מכל העשייה המדהימה פה, והקמת היישובים שהתחילה איתו וממשיכה, והיא תמשיך גם עם ערן וגם איתי ועם גדנו עוד הרבה, היא תמשיך, כי אנחנו צריכים לקיים את צוותו שהנגב צריך להיות יהודי עם הרבה יהודים וגם פורח. פרס, ששמוליק היה ממש יועץ הסתרים שלו, ולא רק הסתרים אלא יועץ האישי שלו, הוא שמח עליו, אהב אותו, ואולי אם אני מסכמת את זה ככה במשפט אחד, משהו שהיה משותף לפרס ולשמוליק, זה הייתה התפיסה הזאת שהם תמיד חשבו שאופטימיים ופסימיים מתים באותה דרך, הם רק חיים בצורה של מאודו. ובשבילו דבנקין, יגאל אלון ועוד רבים אחרים היו מבחינת מורי דרך, והוא היה המוביל. שלום, שבת שלום. איך שומעים פה? בסדר. כולם יודעים שדודו ואני אהבנו ואוהבים את שמוליק, אהבה עזה כחבר, כאח, אבל שמוליק לא היה שמוליק בלי טליה, ואסור לשכוח את זה. אף שבת שמוליק. אז תדעי את זה תמיד. בסדר? ויש אחד שבשם כולנו תמיד עושה את הדבר הנכון, קוראים לה יונה בדש. אז כשהיא מתקשרת, תחשבי שאני התקשרתי גם כן, כי אני אוהבת את זה. ביי. איך הוא עשה זאת? שמוליק. שמוליק, יצא לי להיות איתו כמה עשרות שנים כתף אל כתף, גם שהבאתי אותו לעבודה בבניין ברביבים, ואחר כך כשהייתי מהנדס המועצה 20 שנה, ויחד עשינו את הכל. אבל שמוליק היה איש חם בצורה בלתי רגילה. ההיכרות שלי עם שמוליק היא למעלה מ-40 שנה, כששמוליק היה מרכז חברת ילדים ברביבים, ואני הייתי מרכז חברת ילדים בצאלים, והילדים שלנו של צאלים למדו ברביבים בכמה שנים, והיו יוצאים יחד בטיולים, ושמוליק תמיד היה הרוח החיה בטיולים, שלא לומר על הבישולים כמובן, זאת אומרת, הטיולים שעם שמוליק אף אחד לא חזר רעב, ולימים כששמוליק התמנה להיות ראש מועצה אזורית רמת נגב,
ואז חלקנו, אפשר להגיד, עבודה משותפת, שאני שימשתי בהתחלה בתור כתב עיתון דבר בנגב, ואחרי זה בידיעות אחרונות, ידיעות הנגב, אז אי אפשר להסתיר את זה, ונדמה לי שכבר הזכירו את זה פעם, ששמוליק היה מקור בלתי נלאה לידיעות בלעדיות. הוא היה יכול להתקשר אליי בכל שעה, בכל היממה, ובספר לי סיפור כזה או אחר, בהתלהבות בלתי רגילה. מצד שני, כשהיית מתקשר לשמוליק, לא משנה איך הוא היה, תמיד הוא היה זמין, תמיד הוא היה עונה. אני בהזדמנות הזאת, אני נזכר באיזשהו סיפור שכל הזמן ככה יושב לי, ואני לא יכול לשכוח את זה. אחת השבתות בחורף 1997, שמוליק מתקשר אליי בבוקר, ואומר לי, עודד, יש לי בשבילך סיפור, אתה חייב להצטרף אליי. שמוליק, שבת בבוקר, מה העניין? הוא אומר לי, בוא, אנחנו נוסעים כמה חבר'ה לאריק שרון, לחווה שלו. הוא היה אז נדמה לי שר התשתיות, הוא היה שר החוץ באותה תקופה, ובאותו שבוע הייתה אמורה להתקיים ועידת התנועה הקיבוצית בקיבוץ דורות, קיבוץ שכן לחווה של אריק, והייתה התנגדות בתנועה הקיבוצית שאריק שרון יבוא לנאום שם, שיורך הכבוד, שמוליק אמר, לא יקום ולא יהיה. אנחנו כמה חבר'ה, ביניהם ראשי מועצות מהתנועה הקיבוצית, אנחנו רוצים לבוא לאריק לחווה, להביע הזדהות איתו, ושהוא יראה שיש לו גם לבבות בתנועה הקיבוצית. ולכן כך היה שמולי גבר, עשה מרביבים וצאלים, אסף אותי, נסענו לחווה של אריק. זו הייתה ארוחה, ארוחת מלאכים. בדרך חזרה, שמוליק אומר לי, נו, מה אתה אומר? אמרתי לו, תשמע, היה שווה כל רגע להיות במחצתו של אריק שרון. איך אומרים, האיש באגדה. עכשיו, אני לא שוכח ששמוליק ואנחנו חלקנו לא מעט שמחות, אנחנו היינו בחתונות של הילדים שלו, הוא היה בחתונות של הילדים שלנו, והזכירו פה ראשי ממשלות, אז שכחים, אבל בזמנו כל מנהיג במדינה חלק שולחן עם שמוליק פה. אני זוכר שבאחת החתונות היה פה עזר ויצמן שהיה נשיא, אני זוכר שגם היה פה אריק שרון, וכמובן שמעון פרס כמובן, וכמובן שמוליק מזמין, אז אי אפשר לסרב. תקופה נפלאה, אז שמוליק, שלוש שנים שאתה כבר לא איתנו, אפשר רק להתגעגע. וכמו שאומרים, שלום חבר. אני ואתה. תודה לכולם. אנחנו, מכאן אנחנו נמשיך לתיכון החדש ברמת הנגב. כמובן נשמח שכולם תתרפו לנו, גם יש שם אוכל, אז לא נשאיר אתכם רעבים.